רמה גבוהה של טיור במתפרצת. ידע שסטון יקפוץ הכדור הזה. זה רק נקודה עכשיו. אריאל נחסם על ידי רג'י לינץ'. 4:31 לסיום הרבע הראשון. אבל גם ביתרון נקודה. טוקוטו עם כדור, אחד חזק ולינץ' כבר עם חסימה שנייה. קרם השוב, כבר בצד השני, מול בנקס. שוב פעם אחת, פעם שנייה, ורג'י לינץ' כבר עם חסימה שלישית, כמעט הרביעית שלו, ברבע הראשון. רגילה. וקולום, לינץ' עם חסימה חמישית כבר במשחק. אנחנו ספרנו חמש חסימות, בואו נראה כמה יש לו ב... שלא תגיד שאנחנו לא מתייחסים לפיקאץ'. קרב השיעור. למקולום. שלח את פיקאץ' לראות את הסגנון. גם זו חסימה שלי. כרגע בסטטיסטיקה הרשמית הוא עוד לא קיבל חסימה, אבל לדעתי צריכה להתקבל פה. על הפחדה אולי. הנה, גם זו חסימה של לינץ'.